זה שבירת הלוחות. וזה מה שמשה רבנו גם בעצמו בתחילת דברים כביכול מתפאר, שזה אחד מהשיאים של ההנהגה של עם ישראל, זה השברם לעיניכם. ואנחנו לא מבינים בכלל, נבוכים בחטא העגל, לא מבינים איך יכול להיות שעם ישראל יכול לחתור חטא כזה כל כך מהר, שר ומהר, מיד לאחר מתן תורה, 40 יום לאחר מתן תורה, ופשוט מרידה גדולה לבנות עגל זהב. איך כזו איגרא רמא לבירא עמיקתא, איך דבר כזה יכול לקרות? אבל תוך כדי שמתבוננים במהות של חטא העגל, אנחנו צריכים להבין איך משה רבנו פועל. מה זה שבירת הלוחות? מה זה לקחת את התורה ולשבור ולזרוק? זה מי התיר לו את הדבר הזה? והאם זה משהו מכוון? הרי כשקוראים את הפסוקים, ובואו תסתכלו לרגע, יש לכם חומש בפרק ל"ב, הקדוש ברוך הוא באמצע הסדר, באמצע חברותא עם משה רבנו, ופתאום הוא מפסיק ואומר, וידבר השם אל משה, לך רד מגדולתך, לא רוצה ללמוד איתך חברותא. כלום, אני רק מוכן ללמוד איתך חברותא רק בגלל שאתה מייצג את עם ישראל. אבל אם עם ישראל לא איתנו, אין לנו מה. אם אני לא לומד גם עם חברותא צעירה, אם אני לא יודע שיש לך גם חברותא צעירה, לא רוצה ללמוד חברותא. חברותא עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. ומשה רבנו לא מתפעל מזה. אומר, עגל? אני לא מקבל. ויאמר השם משה, כלומר, באמצע הלימוד, הקדוש ברוך הוא אומר, סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, פסוק ח'. ויאמרו אלה אלוהיך ישראל, אתה יכול להאמין? ויאמר השם אל משה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני גם מסיק מסקנות. ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא, זה לא ילך, ואתה הניחה לי. מה זה הניחה לי? חז"ל למדו מזה שכביכול הוא החזיק בבגדו והוא אומר עזוב אותי. כלומר מזה הוא אומר שאם לא תעזוב אותי, הוא רומז לו שאם לא תעזוב אותי אז אני לא אוכל. כלומר הכל בידך, ביחר אפי בהם ואכלם ועשה אותך לגוי גדול. ויכל משה רבנו שומע על העגל, וכתוב שהוא מתפלל תפילה גדולה, והקדוש ברוך הוא מתרצה ונותן תורה. ואז פסוק ט"ו, משה רבנו יורד ושובר את הלוחות. קודם כל זה נשמע כשזה כאילו הפתעה. הוא אומר, מה זה הקול הזה? וישמע יהושע את כל העם בריאו, ויאמר למשה, כל מלחמה במחנה. ויאמר, אין כל ענות קבורה ואין כל ענות חדשה, כל ענות אנוכי שומע. ויהי כאשר קרב אל המחנה, פתאום משה רבנו עושה תפנית. הוא זה שרגוע. הקדוש ברוך הוא כבר אמר שזהו, הוא גמר עניין. ומשה רבנו היה רגוע והתפלל והפציר, ופתאום הוא יורד וכאילו הפתעה, והוא רואה את זה, מתרגז, שובר את הלוחות. ואז מלחמת אחים, ואז אחרי המלחמת אחים בפרק ל"ג, אחרי מגפה ואחרי מלחמת אחים בפרק ל"ב פסוק ל"א, כתוב, וישב משה להשם ויאמר, אנא חטא העם הזה חטאה גדולה, ואתה אם תישא חטאתם ואם אין מחני נא מספרך אשר כתבת. כלומר דברים לא מובנים, הסדר פה ממש לא מובן. שוב, יש לנו שהוא שומע מהקדוש ברוך הוא על העגל, לא מתפעל מזה, לא מזדעזע, בסדר, קורה, כמו שהם מספרים לאבא על בן, בסדר, זה הגיל, מובן, הבן קצת חוטא, בסדר, אני אבא שלו, אני הולך לחנך אותו, יורד לחנך, פתאום הוא רואה שבאמת זה נכון. מה, לא האמנת לפני? הוא רואה לפני שהוא רואה שזה נכון, הוא מתפלל ומפציר בקדוש ברוך הוא לסלוח.
אחרי זה הוא רואה שזה זה רציני, אז הוא מתפרע, זורק את הלוחות, מלחמת אחים, מגפה, וגם תוך כדי זה עוד תפילה, והוא ממשיך. כל כך לא מובן שאבן עזרא אומר אין מוקדם ומאוחר בתורה. ברור שהוא לא התפלל. ברור שכל הוויכל משה, מחלוקת ראשונים מאוד מאוד מהותית. כל הוויכל משה, גזור הדבק, זה לא אמור להיות שם. זה אמור להיות, ברגע שהוא שמע מהקדוש ברוך הוא שיש עגל, הוא מיד, זהו, צורקים את הגמרות, ירד למטה, מלחמה. אין, ושבירת לוחות, זה היה קודם. לא, כמו שחז"ל תיארו גם, שהוא כביכול, מעין מאבק כוחות, כביכול עם הקדוש ברוך הוא, והוא דרש מהקדוש ברוך הוא, תן לי את התורה, לקח, מעין גנב את התורה, ירד למטה, ואז שיבר את הלוחות. אחרי זה התפלל. אומר הרמב"ן, לא נכון. ברור שיש מוקדם ומאוחר בתורה, וברור שהדברים כסדרן, ואז ממש צריך להבין פשט בתורה, לפני שניכנס לעומק מה חטא העגל, ומה זה שבירת הלוחות, פשט בתורה, מה קרה למשה רבנו, מה התפנית הזאת, שפתאום הוא מתרגז. המפרשים נחלקו, והכל נאמר, ובואו נראה את זה בקיצור, את כל הראשונים, ועל מנת לקבל הבנה מה זה שבירת הלוחות, ומתוך זה להבין את מהות חטא העגל. מה שמצולם לכם, דף אחד, רש"י אומר שזה אחד מהדברים שמשה רבנו חידש מדעתו, שהוא רצה לשבור את הלוחות בלי צו אלוקי, וזה על דעתו, והקדוש ברוך הוא אמר לו יישר כוח. למה? אומר אלשיך, עיקר עבודת שמיים היא עשייתה בשמחה וטוב לבב. אי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא כשאין מצב רוח. כמו כן, בעוברי רצונו תלוי איך אדם חוטא. אם אדם חוטא ומתעצב, אז יש תקווה לשוב ולתקן. וכך חשב משה בשלב ראשון, שזה איזשהו חטא שכלי וטעות בהשקפה, חולשה. אבל כשהוא ירד וראה את השמחה וראה את המצב הנפשי, אז ויחר אפו. מה זה ויחר אפו? האם זה היה משהו שפשוט הוא כעס? אומר הנציב חלילה, משה רבנו יכעס? משה רבנו כליל המעלות והשלימות, הוא יכעס? ברור שהכל היה מכוון, שהוא ממש כסדרן, מה שכתוב בתורה. הוא שמע מהקדוש ברוך הוא, הוא אמר, עזוב, זה עם שלי, והוא הבין מהקדוש ברוך הוא, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, ואני יוצא עכשיו לסדרת חינוך, ואני עכשיו הולך, קודם כל אני מתפלל, ותוך כדי זה, אני יודע מה אני עושה, הכל מכוון, אני אקח את הלוחות, זה לא שפתאום התפרעתי, זה הכל מכוון, אני אקח את הלוחות, והשברם לעיניהם, אני הולך לשבור את זה, על מנת לזעזע, ויהיה מלחמה, ומי להשם אליי, איך מסביר הנציב, עוצמתי, מה זה מי להשם אליי, של מלחמת אחים שלי, אני לא מוכן לקחת כל אחד. כולם אוהבים, מלחמה, אקשן, ושנאה, וזה מתאים, וקנאות, ולדבר נגד, ולהתחיל מאבקים, במיוחד אם זה מלחמת קודש, ולהגיד שהוא כופר, והוא טמא, ומלחמה על כל הקופה. אומר משה רבנו לא מוכן. מי להשם, כך מסביר הנציב, מי להשם, מי יש לו את העוצמות, הלשמה, הוא יכול להעיד שכל כולו מלא אהבה ומלא רצון, ואם זה הוא יהיה מוכן לקחת איש חרבו, אז הוא יבוא אליי. שבירת הלוחות לפי הנציב זה משהו מתוכנן ומשהו מדוקדק, שהוא ידע בדיוק, זה היה מתוכנן, כאן אני הולך להתפרע, אבל זה הכל מבחוץ, זה הכל מתוך אהבה, והכל, לא שחלילה הוא איבד שליטה. הרמב"ן
רואים את הרמב"ן, זה בדף שני, לא נמנע משה מלשבר אותם. הוא אומר הרמב"ן, וזה רמב"ן עוצמתי מאוד, כי חרה לו בראותו המעשה. הרבה ראשונים הלכו בכיוון הזה, כשזה בידע, אז אני יכול לאהוב את עם ישראל, ואני יכול לדבר וללמד זכות. אבל כשאני רואה את זה, כשאני רואה את החילון, זה כל כך פרוע, כל כך מעצבן, כל כך מכעיס, שהתרגז באמת, כי חרה לו בראותו המעשה הרע ההוא, ולא יכול להתאפק. מה? משה רבנו לא שולט בעצמו? הוא לא כליל השלימות ומידת ההשתוות? מה, הוא כועס? ככה מתאים? אומר רמב"ן, כן, אדם שלא יודע לפעמים לכעוס, דיברנו על זה המון פעמים, שאבא שלא יודע לכעוס, אני כאבא, זה לא יקר, יש לנו במשפחה, כל פעם כשילד, יש משהו מסורתי, אנחנו גם מחכים לזה קצת, עכשיו כבר אין ילדים בגיל הזה, שילד פעם ראשונה חלילה רץ לכביש, אז ידוע במשפחה שאבא מתפרע, אבל זה לא מכות הכי חזקות שאני רק יודע, והם יודעים את זה הכל, ואז הילדים אומרים לעזור עוד יותר, עוד מכה, ועל מנת שהילד יבין, לכביש זה אבא, זה החיים שלך, זה משהו ששום דבר לא יעצור אותי, ובאמת כועס. זה מה כמעט קרה. משה רבנו כשירד למטה, לפי הרמב"ן, התפרע ולא בשליטה. הוא תכנן משהו אחר. הוא דיבר כשהיה למעלה, דיבר אחרת. הוא דיבר הדברים כסדרן. הוא דיבר, הקדוש ברוך הוא, אתה לא, זה, תן לי, אני אחנך אותם, זה העם שלנו, זה לאט לאט, ונקרב אותם, נסביר להם, זה טעות בהשקפה, עד שהוא ראה, ואז הוא לא הצליח. הרשב"ם אומר משהו שנחמה ליבוביץ' מאוד יורדת על הפירוש הזה, היא מאוד לא מבינה. הרשב"ם אומר, תראו את הרשב"ם, וישלח מידו, כשראה את העגל תשש כוחו. באמת התוכנית הייתה לתת תורה לישראל, כי הוא האמין בהם, והוא רצה שהם, נכון, הם חטאו וירדו, אבל הוא האמין בקירוב, הוא האמין שאפשר לתת להם את התורה ואנחנו נרומם אותם. עד שהוא ראה את זה, ואז הוא לא התפרע. כך אומר הרשב"ם, פשוט נחלש. יש מפרשים, כי בעצם התורה, האותיות פורחות באוויר, ואז התורה כאילו יוצאת מהאבנים, ואז הכל באמת כבד. אז זה היה כבד, כי זה אבנים, ולא היה בו כוח. אומר הרשב"ם, מתאר את זה, שהוא פשוט נחלש, זה גדול עליו, וכל שנייה זה נופל על הרגליים שלו, אז הוא הזיז את זה. נחמה ליבוביץ' מתעצבנת כמעט. זאת אומרת, הרשב"ם ידוע כפשטן, אבל לקחת את שבירת הלוחות ולהפוך את זה לכאילו שהיה כבד לו, הוא פחד שזה ייפול על הרגליים, ולכן הוא, וזה השברן לעיניהם, וזה לעיני כל ישראל. איך מבינים את הרשב"ם? הרשב"ם מבין שכל האנרגיות, כל העוצמות, כל הרצון וכל הקשר שמשה רבנו לקבל תורה היה מכוח עם ישראל. כשהוא ראה שעם ישראל לא איתו, אז פשוט נחלש, אין לו כוח להגביה את התורה, אין לו כוח להביא את התורה. זה לא משהו קטן שפתאום נחלש, כי הוא ראה את זה, פשוט אין לי כוח, הוא רצה שלא ישבור עליו, שלא יפגע בו. זה עומק הפשט של הרשב"ם. הרש"ר הירש אומר, אם השקר האלילי שורשו בטעויות הרוח, אם זה שכל, אם זה שאתה לא שם נפשית, יש בעיות באמונה, יש משברים, אז זה קל, אפשר לקרב. אבל כשהוא ראה שזה אלילות, שזה משהו חושני, שזה משהו שהוא מכור והתפרצות של תאוות, והוא ראה שעגל ומחולות, זה מה שחידש, אז הוא הבין, כשיש שקר אלילי, יש משהו שצריך לנפץ, בלי התחשבות ובלי היסוס, ישליך מידיו הלוחות וישברם, וזה הבליט. זה לא כדאי ולא הגון ולא מוכשר לקבל את התורה הזאת. הוא אומר בעל העקדה,
בהתחלה הוא חשב שזה לא כצעקתה, שלא דברים כפשוטן, עד שהוא ראה והוא ראה בהתחלה הוא אמר שלא כולם, עד שהוא ראה שזה משהו סוחף והמוני, אז הוא שינה כיוון והבין שפה צריך זעזוע, פה צריך מעשה חינוכי שירומם אותם לתורה גדולה. לפני שנמשיך, נגיד, סתם נשלים את התמונה, נלמד את השער ישר, רב שמעון שקופ, שיש לו עוד הבנה, ומשך חוכמה. זה סתם בשביל הידיעות, לא מה שאנחנו רוצים להגיד, אבל על מנת לתת תמונה, סקירה כללית. אומר השער ישר, זה דבר שצריך ללמוד הרבה זמן, נגיד זה בבקיאות. אין לכם את זה פה. הוא אומר, ראשית ההכשרה שיהיה ראוי לקניין תורה. יש תנאים, וזה עמל. בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים. אפשר לבאר, זה רב שמעון שקופ ההקדמה, שזה צאן ברזל, צריך ללמוד את ההקדמה של רב שמעון שקופ, כי יש לו הרבה יסודות. פה הוא אומר, כך אפשר לבאר עניין שבירת הלוחות. שלא ראיתי ביאור עניין זה, מה זה לשבור את התורה? מה אתה רוצה מהתורה? התורה היא, אתה זורק את הספר תורה בזעם? השקפה הראשונה, עניין סתום. הייתכן שמשה רבנו חושב שבשביל שעשו ישראל את העגל לא יהיה תורה? חס ושלום. היה ראוי לו להמתין מלמדם? הוא אומר, תשאיר את התורה אצלך עד שיתקנו מעשיהם, אבל לא לשברם לגמרי ואחר כך להתנפל לפני השם. מי אמר שתקבל תורה שנייה? הוא מסביר את הדברים המפורסמים של הלוחות הראשונים הם היו מעשי השם, בלי עמל, ויהיה דבר שלא שוכחים. והוא פחד שתורה כזאת הייתה גדולה, ויהיה מצב שאנשים יכולים גם לעבוד את העגל וגם להיות גדולי תורה, גם שיהיו איזשהו פיצול אישיות, שלא יבינו שבלי שינוי ובלי שבירה, בלי שהם יתרוממו לתורה, בלי שהם יכשירו את עצמם, וזה לוחות השניים, פסול לך, שזה עמל התורה, שאדם חושב שהוא יכול לקבל תורה בלי שינוי פנימי, בלי עמל, בלי לשבור הוא רוצה לישון, אבל הוא אומר, זה אמצע סדר צהריים, הוא ממש רוצה לישון, והוא לא רוצה להיות איזי על עצמו. אז ככה התורה לא נקנית, התורה נקנית בעמל, התורה נקנית כשאדם חייב לשבור את עצמו, לבנות את עצמו, להכין את עצמו, ואם הם לא מוכנים, אז אי אפשר. תורה כזאת אי אפשר לתת ואי אפשר לקבל, דברים ידועים. נסיים את הסקירה הזאת לפני שנגיע לדברים העיקריים עם המשך חוכמה. רק שתכירו, זה משך חוכמה מאוד מפורסם, שהוא כותב שבזה משה רבנו ביטא והבהיר שכל המושג שקודשים והקדש וקודש זה לא משהו אלילי, שזה קודש וזה משהו מנותק מהאדם שמקדש את הדבר. אין קדושה בלי שהאדם שם. כל המציאות של קודש בעולם הזה זה רק שהאדם מכין את עצמו לקבל את זה. אם הוא ייקח אם יש להם עגל ואחרי זה יהיה להם לוחות, אז זה המשפט החזק של המשך חוכמה, הדברים הנצחיים המפורסמים. הוא אמר, יפכו את הלוחות לעגל. מה הרווחנו? בסדר, העגל לא בסדר, אז נוריד את העגל, והנה במקום זה יש לנו את הלוחות, והלוחות הם יהיו העגל החדש. אם אדם לא נכנע לרצון השם, אם אדם לא נכנע להבין שאם הוא לא קדוש ואם הוא לא אלוקי, אז אין קודש, אין איזשהו משהו שעשוי מזהב שיכול לבטא את הקודש ושיכול לעזור להם, שיכול לנווט ושיכול איזשהו משהו סגולי. כל הסגולות הם בתוך האדם, ואת זה הוא צריך לבנות, את העם סגולה בתוכו, ואם הוא לא בונה את הקודש אז אין מושג של קודש. יש לו הרבה משפטים שהוא אומר שצריך לשבור את כל העבודה זרה הזאת, שחושבים
שיש קדושה ויש קודש בלי שאני קדוש ובלי שאני מקדש. אבל יש גישה אחרת לגמרי בחז"ל, וזה מה שאנחנו רוצים ללמוד עכשיו, וזה גם הסתכלות אחרת לגמרי על חטא העגל וגם על שבירת הלוחות. וזה מה שמובא במדרש. וזה עדיין בדף הראשון, ואז נעבור לדף השני. כתוב ככה: ויאמר להשמידם לולי משה בחירו עמד בפרץ. עמד בפרץ לפניו משל למלך שכעס על בנו, ישב על בימה ודנו וחיבו, נטל את הקולמוס לחתום גזר דינו. מה עשה? חטף את הקולמוס מתוך ידו של מלך כדי להשיב חמתו. כך בשעה שעשו ישראל אותו מעשה, ישב הקדוש ברוך הוא עליהם בדין לחייבם. הרף ממני והשמידם. בא לחתום גזר דינם, בא משה רבנו ואומר, נטל את הלוחות מתוך ידו של הקדוש ברוך הוא כדי להשיב חמתו. משל למה הדבר דומה? זו גישה חדשה לגמרי לכל החטא, ואת זה צריך ללמוד טוב, והכל לימוד סנגוריה, הכל להעצים את עם ישראל. הוא אומר שבעצם מה שמשה רבנו עוסק זה המשך של התפילה שלו. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא ייתן, אתה רוצה עם אחר, אתה אומר שאיתם אי אפשר, מיד ויכל משה בלי למצמץ, בלי להסתפק, בלי להתפעל. אז עבודה זרה, אז מה? זה קטן עליהם, זה קטן על העם הזה, הם יצאו מזה, תן לי. אבל הוא מיד תפילה גדולה, ומיד לוקח את התורה על מנת שכביכול התורה לא תישאר בשמיים, משהו שונה לגמרי. לוקח את התורה על מנת להביא את זה לעם ישראל בצורה שהם יכולים לקלוט את התורה ושלא יחייב אותם. מה כתוב? נטל כביכול גנב תורה מתוך ידו של הקדוש ברוך הוא למי ששלח לקדש אישה, והוא בא לקדש אישה, תוך כדי שהוא בא לקדש אותה הוא רואה שהיא עם מישהו אחר. קראה, אמר מוטב שתדון כפנויה ולא כאשת איש. אני לא מוכן להיות שליח לקבלה. שליח לקבלה הכוונה שאני אקבל את זה עבור האישה, כי אם אקבל את זה עבור האישה אז היא כבר מקודשת, ואז יוצא שהיא עובדת עבודה זרה תוך כדי. הוא אמר, אני אקח את התורה כשליח להולכה, אני אעשה את זה ברמה שלהם לאט לאט, ובינתיים הם עוד לא נשואים, ואז ממילא העבירה שעם ישראל עוד לא בכל העוצמה. וזה בדף השני שנתחיל ללמוד דברים גדולים, להבין מאיפה נובע כל הלימוד זכות של משה רבנו ומה זה אומר לגבינו. כלומר, הפירוש האחרון זה לא שהוא עשה את זה לחנך, לא שהוא עשה את זה כאיזשהו זעם, לא כחולשה, לא כמסר שאין קודש, לא כאיזשהו שהם יעשו לבד, משהו אחר לגמרי, כזכות. הוא מציל את עם ישראל בזה וזה לעיני כל ישראל הוא מביא את התורה בצורה שהם יכולים לקלוט, והוא בהרבה שום שכל הוא דואג שהתורה לא תישאר בשמיים, לא תתנתק מהם, והוא מביא את התורה. ואז מה המשמעות של שבירת הלוחות? שעכשיו אני אלמד אתכם תורה. איך? בואו נראה את הדף השני. וידבר השם אל משה, לך רד. מכירים מה שחז"ל אמרו, מה שדיברנו מקודם, שרד מגדולתך, אל תשאר למעלה עם חברותות, לך רד, כי אם אתה לא למטה אין ערך לתורה שהיא לא קשורה לעם ישראל. סרו מהר, זה החטא, אין לך כל פורענות שבאה לעולם שאין בה 1 מ-24 של חטא העגל. וביום פוקתי ופקדתי עליהם חטאתם. חטא העגל הכל השתנה, זה חטא נורא. ומצד שני כתוב, הרב קוק אומר את המשפט הבא, משפט מפורסם באורות, זה משפט שצריך להיות משפט של הישיבה: אהבת ישראל
והעבודה של הסניגוריה על הכלל ועל הפרטים איננה רק עבודה רגשית, כי מקצוע גדול בתורה, מקצוע גדול ללמוד סניגוריה, לקחת את החטא הכי נורא ולהבין מה החטא הזה, מה זה, מה המהות של החטא. משה רבנו מלמד סניגוריה במקור מספר 9. למה השם יחרה אפך ועמך? יש לכם את זה? אשר הוצאת מארץ מצרים. מה ראה להזכיר כאן יציאת מצרים? בסניגוריה של משה רבנו מה הוא אומר? עכשיו הם יצאו ממצרים, מה אתה רוצה מהם? ריבון העולמים, מהיכן הוצאת אותם? לא מארץ מצרים, ממקום עובדי אלילים. אמר רב הונא, משל לחכם שפתח לבנו חנות של פסמים בשוק של זונות. לא חכם במיוחד, הוא שם את הבן שלו במקום שיום אחד הוא יחזיק מעמד, בחור ישיבה. יום שני התחיל לשנות את הלבוש, אי אפשר, שוק של פסמים, שוק של זונות. ויהי כדברה אליו יום יום, קשה, והוא באמת לא עמד בזה. בא אבא, תפס אותו בתרבות רעה עם הזונות, התחיל האב צועק ואומר אני הורג אותך. היה שם אוהב של האבא ואמר לו, מה אתה רוצה ממנו? אתה איבדת את הנער הזה, אתה צועק כנגדו. הנחת כל אומניות, זה מה שלימדת אותו, בוסם. ושם כל המבוד, זה המקום שמצאת לו לעבודה, קלה ונקייה, בדיוק באמצע שוק של זונות. כך אמר משה, ריבון העולם, הנחת כל העולם, ולא שיבדת בניך במצרים. הם היו במצרים, מה אתה מצפה? ברור שיש את העגל הזה. הוצאת מארץ מצרים. הסביר הרב נחום, עומק. שמה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא עושה? כלומר, אותו אבא הוא באמת לא אבא רציני. באמת מגיע לו. בנים שיצאו לתרבות רעה. אז מה הקדוש ברוך הוא, מה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא? העומק שמה שהוא אומר, שאתה רוצה להגביה אותם. זה לא במקרה שהם היו במצרים. מה שהם במצרים, משם הם יישברו ויעלו עוד קומה ועוד קומה, וזה מכוון, וזה למה השם יחרה אפך ועמך אשר הוצאת מארץ מצרים, זה מה שאתה רוצה, שאנחנו נוציא אותם מהמצריות. והמשבר הזה הוא משבר לצורך עלייה גדולה. המשבר הזה הוא משהו שישדרג אותם, ועכשיו משנים הילוך. ברור, הם היו במצרים, וברור שעגל זהב, מה ברור? אז בואו ננסה ללמוד לכמה דקות מה זה באמת חטא העגל, מה היה. אז אומר רש"י, יש הרבה פירושים, נעשה את זה ממש בקיצור. יש לכם מקור מספר 4, שאלת המלבים, שאלה ידועה, איך אחר שראו בעיניהם את כל מעשה השם הגדול אשר עשה לעיניהם, שמעו כל אלוקים חיים מדבר מתוך האש, לא תסך הפסל, השחיתו, התאיבו מעליהם, משתחווים תבנית שור, אוכל עשב. איך זה קורה? אומר רש"י, עכשיו אנחנו מתחילים עבודת סניגוריה, אבל עבודת סניגוריה צריך להתחיל עם הכוזרי, שהכוזרי אומר גדול מי שחטאיו ספורים. זה לא רק שאפשר לספור את החטאים, שאין להם הרבה חטאים, שאנחנו לא מתכחשים, לא מטאטאים אותם. התורה ממרכזת את חטא העגל. אומר הכוזרי, זה החטא, זה לא משהו טעות של משהו שקרה וחבל ובוא נצא מזה כמה שיותר מהר. זה משהו שאנחנו רוצים להתעמק בזה על מנת לראות מה אנחנו בונים מזה, ומה הקדוש ברוך הוא רצה שנבנה מזה, ומה נבנה מזה אז. אז רש"י אומר שיטה אחרת. רש"י אומר שהסניגוריה זה בעצם החטא הזה עם כל הזוועתיות בחטא, זה הערב רב, זה המעשה שטן, זה לא הם. הסתכלות שעם ישראל בכללותו זה ודאי הם טובים, לא שייכים לזה, זה ערב רב. ויצא העגל הזה, זה שטן,
זה משהו שאין להם אחריות מלאה, זה תחילת הסנגוריה, שזה ודאי נכון בהרבה דברים. זה הערב רב שהתערב בנו, זה דברים חיצוניים שנדבקו בנו. הסתכלות, חלק מהמקצוע הגדול בתורה, ללמד זכות. הרמב"ן אומר, הכוזרי, בואו נגיע לכוזרי, מקור מספר 8. איך שמתארים את זה, חטאתם היה בציור, אשר נאסר עליהם, שיחסו עניין אלוקי אל מה שעשו בידם ורצונם, בלי מצוות האלוקים. ולא היה עוון ההוא יציאה מכלל עבודת מוציאה ממצרים. הם רצו לצאת ממצרים. הם רצו את כל החווייתיות שהיה להם במתן תורה. הם רצו את כל הקרבת אלוקים. הם רצו את כל הנפשיות והדבקות שהיה בעבודת השם, ופשוט לא היה איך, לא היה מה. היה משבר עצום. הם היו קשורים, ואולי אפשר לדמות את זה גם למצב שמישהו היה בא ואומר לציבור שזהו, כולם צריכים להיות כמרים, כל זוג, כולם צריכים לפרוש מנשותיהם, זהו, אסור, דת חדשה, חלילה, אסור להיות עם נשים, כולם צריכים, ואז יש עם ישראל שלם, ופתאום הם חייבים להיות עם נשותיהם, הם לא יכולים, הציבור לא יכול להחזיק מעמד, בלי, זה כמו לא לאכול, בלי חיים, וכך היה להם גם יצר הרע לעבודה זרה, וגם הם היו מבולבלים לגמרי עם רצון, וגם כל מיני כוחות בעם, היו כמה בני עלייה שרצו, שלא היה להם בעיה לחכות, למרות שהם לא ידעו מה, משה רבנו היה צריך לחזור. רש"י אמר שזה יום ה-40, אחרים אמרו שהם חשבו כל יום, הרבה לפני, לא ידעו שיהיה כל כך הרבה זמן, שיהיה ממושכת, ולא ידעו איפה, לא ידעו איך לעבוד את השם, לא היה להם הכוונה. ובבלבול הזה הם אמרו שהקדוש ברוך הוא גם יצווה על קרובים, וגם אפשר לעשות דברים שהם יבטאו, שגם ברוח של כל מה שהיה בעולם החיצוני, וברוח של כל המצריות שהם הכירו, ומשהו שיקרב את העם. איך אהרון עשה את זה? יש הרבה שהסבירו שמסירות נפש, או שהוא ניסה לחכות, או שהוא חשב שפיקוח נפש של כל עם ישראל דוחה, כי אם העם היה דוחה את האיסור שהיה. אבל החטא היה חטא שזה חטא שאנחנו מאוד יכולים להבין את החטא הזה, וזה אני מגיע לעיקר. החטא היה חטא שכשיש מצב של בלבול ומבוכה, והם רוצים לעשות טוב, אבל זה לא מתאים עם המציאות, ויש בלבול, מבוכה ענקית בחוץ, אז כן, אפשר טיפה להתגמש ולהוריד את התורה. אם כל העולם מדבר נגד בעד הסטיות של נישואין חד מיניים, וזה נשמע, כשאתה מדבר נגד זה נשמע שאתה בעולם של חושך, אז אולי כן, לצורך, אחרת כל רב יהיה הזוי אם לדבר נגד זכויות של נשים בפורומים מסוימים, זה יישמע הזוי ונשמע רחוק. אז אולי כן צריך להנגיש וקצת לוותר וקצת להוריד את התורה, ואחרת נאבד את העם. קצת רפורמה, קצת, לא הרבה, כי אנחנו בכל זאת, המטרה היא לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. זה היה הרמה של החטא, וזה חטא לכל הדורות. ואז זה בא משה רבנו ובדברים הכי נחושים, אמר שנשבור את הכל, אין תורה, התורה היא גבוהה מדי, אנחנו לא נוריד את זה אליכם, אם אתם לא יכולים להגביע את עצמכם לפה, אז התורה תחכה, והיא תבוא, ברור, תורה זה נצחית, והיא תהיה בישראל. רק אנחנו לא נוריד את התורה אליכם, לא יהיה מצב שגם תורה וגם עגל, כמו שכתבו הרבה מפרשים. לא יהיה תורה שאנחנו נוריד את התורה, והעיקר שהרוב והעיקר העניינים תקבלו, חלק לא, ואתם לא בדיוק. ולהוריד את התורה, מי שמוריד את התורה מנמיך והופך את התורה להיות לא תורה אלוקית.
וזה אין היה, שבזה אנחנו נסיים. מהותה של כל אומה תוגדר על פי דעותיה וקנייניה הרוחניים, אשר ברוב הדעות הולכות ומשתנות. בדרך כלל אומה יודעת לזרום, להתגמש. האפיפיור, להבדיל, מדי פעם עושים חשיבה מחדש לגבי נישואים חד מיניים. הכל מתקדם עד שלובשות משך הזמן צורה חדשה, כי זה משהו אנושי וזה משתנה. על כן תחול בכל אומה זקנה, ודברים מזדקנים ואין כוח, מכיוון שבאמת ישנים, הם אנושיים שנעשו לפי ומותאמים לפי הדור ההוא, ומביאים הפרדה וכליון. כאשר עובדו סגולותיה הרוחניות, דעותיה, את ערכם לגמרי, כבר אין מעמד פנימי לאומה. כשהתגבר עליה איזה כוח מן החוץ, לא תוכל לעמוד על נפשה, כי פתאום היא מזדקנת, חסר לה מעוז של חיבה פנימית לעמוד בצביונה. וזאת התכונה עצמה עומד ברית השם עמנו, להקים אותנו לעולם לא לעם, כי אור האמת של שם השם יתברך הוא המאור שאין לו קצבה ותכלית, אמת שאין אחרי האמת, אמת שכל מה שהשתנו הדעות והמושגים והתבררו ביותר יוסיף עוז וצדק ויגלה לעין כל ועוד והדר. על כן אין בעם ישראל החי בתורתו זקנה, חיבתו הקדושה כרשפי אש שלבת כה, בשם השם הנקרא עליו, דעותיו, תורתו, לא יוכלו מעולם לסור מנקודת חיבתם הראשונה, ועוד יוסיפו להלוך ואור. זה ילך ויתעצם בכל יום. היום הזה נהיית לעם, היום זרח עלייך אור חדש, שמושגים המאירים באור עולם של אמת אלוקית, כי האמת המוחלטת והגמורה לא תתיישן ולא תרד ולא תאבד כוחה. על כן חביבת תורה לומדיה, כי יום שניתנה בהר סיני, כי היא גבוהה והיא לא תותאם למציאות. אז יש עגל, אז אולי בכל זאת נוריד את זה ונקרב. לא, התורה תישאר בטהרתה עד שנעשה סדר, והסדר זה סדר קשה, סדר של מלחמת אחים, סדר של גבורה גדולה, עד שנבנה את הקודש בישראל, עד שיהיו ראויים. וזה מזכיר שהמושג הזה שאין זקנה, ושהאמת היא גבוהה והיא לא תרד אלינו. קודם כל שאין זקנה, יש תמונה של רב אברהם שפירא, שהיה מאוד זקן, מאוד נמוך, והרבה בחורים צעירים מסביבו. עכשיו, זה התמונה שאין זקנה, כלומר, מה הם מצאו באדם הזקן הזה? והתמונה תמונה שנייה שרציתי להגיד לכם ששכחתי, תמונה שנייה שמבטא את מה שהרב גולדוויך היה אומר, שהרב גולדוויך היה ראש ישיבת כרם ביבנה. אז הם אמרו לו פעם, תשמע, יש לך הרבה חבר'ה בפנימייה, ואתה שיעורים כלליים ברמה גבוהה ולימוד בבית מדרש לפעמים לא מתאים לכל מיני חבר'ה שנתקעו בחדר. אומרים בשמו משפט כזה, שישארו בחדר, לא אכפת לי כמה זמן, כשירצו לבוא לבית מדרש, בית מדרש יהיה מאוד גבוה והם יראו שם משהו, לא נוריד את הבית מדרש אליהם, הם ידעו שפה בבית מדרש יש דברים גדולים מהם, ולא נוריד את התורה אליהם. לפי זה המושג של שבירת הלוחות זה בעצם אקט של אהבה, שאומר אני מביא את התורה אליכם, אבל אני לא אוריד את התורה. התורה תישאר בשלמותה, אנחנו נבנה אתכם עד שתהיו ראויים לתורה. זה יותר מסדרת חינוך, זה פשוט שינוי ובניין ואמירה, אמונה בהם שהם ראויים לתורה. אם הם לא ראויים לתורה, היה נשאר למעלה עם כביכול ההצעה האלוקית, שחז"ל אמרו שהוא לא הציע את זה באמת. הוא אומר, הרף ממני. מה זה הרף ממני? אם אתה לא תעזוב, אני לא אשמיד. הניחה לי, אם לא תניח אותי, כי זה מה שהוא רצה, את התפילה הגדולה הזאת, את החיבור הזה, שהתורה היא נצחית וגדולה, ולא נוריד את התורה, לא נוריד את התורה ולאט לאט, וגם עם העגל, חלילה, את העגל וכל העגלים ננפץ, אבל התורה היא שייכת,
ומאהבה גדולה ומחיבור גדול, תמיד נהיה שייכים אליו בעזרת השם. יישר כוח.